נסענו לכיוון קניון מלכה, כששמענו שיש קריאה לניידת טיפול נמרץ לתאונת דרכים קשה ליד הקניון. כשהגענו, מצאנו בן אדם בשנות ה-20 שלו שכוב על הרצפה. דבר ראשון אני ירדתי עם חמצן, ראינו מה המצב שלו. הוא היה עם אגן מרוסק לחלוטין, רגליים מרוסקות לגמרי, שבר פתוח בגולגולת. התחלנו לטפל, התחלנו לשים צווארון ולהעמיס ללוח גב, ופשוט מאוד חיכינו שהנתן יגיע. בעצם זה שהיינו שם 7 דקות לפני הנתן, ובזמן הזה הספקנו לקבע אותו, נתנו לו את החמצן, זה נתן המון, זה שיפר המון את הסיכויים שלו. נאור היה אצלנו, ואני ואמא שלי החזרנו אותו הביתה לכיוון תל אביב. היה חורף, גשם מבול. נאור אמר שהוא לא מרגיש טוב. עצרנו בצד, הוצאנו אותו על הכביש. אחרי כמה שניות הוא התחיל לפרכס. אני ראיתי שהמצב הזה מצריך אמבולנס. אמא, תתקשרי למד"א! ניקיתי לו הפרשות, פתחנו נתיב אוויר. כשבדקתי לנאור הכרה, הוא היה מחוסר הכרה. לא התייחסתי לאף אחד, לא למצב, לא לאמא שלי שצעקה והייתה לחוצה, לא למכוניות שעצרו ואמרו לי מה את מבינה את ילדה, לאף אחד. מה קרה עד עכשיו? הוא פרקס, ניקיתי לו את ההפרשות ופתחנו נתיב אוויר. יפה מאוד, מצוין. טוב. התייחסתי רק לנאור ובי ובידע שאני יודעת, רק לזה התייחסתי. מתנדב במד"א בעצם מתחיל את הדרך שלו בקורס שאנחנו קוראים לו קורס 60. הוא קורס עזרה ראשונה במשך של 60 שעות. בהמשך קורס מסייע תם, הוא עובד על ניידות טיפול נמרץ, ממש ניידת טיפול נמרץ עם כל הציוד, עם פרמדיק ותרופות והחייאות וכל מה שמשתמע מסביב. מאוד כיף, היכולת הזאת כל פעם להמשיך ללמוד, להתפתח, אם זה להתחיל מאמבולנסים לבנים ולהתנדב פה וליהנות, וכן, לכולם יש את הטיפה האקשן הזה של הנסיעה בסירנה, אבל לאט לאט מבינים שמה שחשוב זה בעצם מה שאתה נותן לאנשים אחרים, אותה ביטחון, אותה תחושה של נתינה. ילד בן 16 שבמקום ללכת ולצאת עם החברים שלו בקניון, ובמקום לעשות דברים אחרים, הולך ומשקיע זמן בהצלת חיים, בעזרה לאנשים אחרים, ראוי לכל הערכה. אדם כזה יהיה אדם טוב יותר מכל אחד אחר. נבחרנו 16 בני נוער לטוס. הלכנו בעיקר לראות בעצם נקודות של מחנות השמדה, מחנות ריכוז, בתי קברות, וברגע שאתה נוסע לפולין אתה בעצם אומר אנחנו רוצים לזכור, רוצים לעזור. אתה מרגיש גאווה שאתה נמצא שם ובתור ארגון הצלה של הארץ בכלל, שאתה מציל כל יום חיי אדם, ובכלל אתה מרגיש ללכת עם הסמלים שלך, אתה גאה בהם ואתה לא מתבייש בשום דבר שם. יש במד"א גם תנועת נוער שמיועדת לאנשים יותר צעירים שעדיין לא יכולים לעבור קורס 60 ולהתנדב על האמבולנסים. התפקיד שלה היא ללמד אנשים קצת את החוק ההומניטרי, קצת עזרה לזולת, שיהיו פעילים יותר בחברה. מגן דוד אדום עבר מהפכה, הוא כבר לא אותו מגן דוד שהיינו רגילים להתקשר 101, מהיום זה כבר מד"א יותר פתוח לקהילה. באמת באים פה בכמויות גדולות ונותנים סיוע לכל נזקק, לאו דווקא במקרים של הצלת חיים, אבל בהחלט באיסוף מצרכי מזון, בסיוע לקשישים, בעברות, אפילו בניקיון הבית שלהם. אנחנו בדיוק כמו כל תנועת נוער אחרת, כמו הנוער העובד, הצופים, אנחנו מנסים כמה שיותר להשתלב בקהילה. בשבילי ובשבילנו, בשביל כל החברים שלי, זה לא רק העיקר האקשן, לנסוע לאמבולנס, להגיע, להציל חיים, לטפל. זה גם לחיים אנשים את הלב ולהיות להם חיוך על הפנים. אנחנו מברכים את מד"א על הרצת הקורסים האלה, ואנחנו מקווים שלמה שהוכשרתם לא תהיה לכם עבודה. אנחנו מתחילים לפתוח את שורות הנוער לפעילות הומניטרית בקהילה, ובעצם לשדרג את ארגון נוער מד"א לתנועת נוער. תנועת נוער עם חזון של הצלת חיי אדם, עזרה לזולת, והחבר'ה האלה, חבר'ה שעושים חיים. זה היה לפני קצת יותר מ3 שנים. קמתי בבוקר, התלבשתי, תוך כדי אני שומע פיצוץ לא רחוק מהבית.
התחלתי לנסוע מהר לכיוון האזור כדי לעזור לטפל. כשאני מתקרב לשם, הדבר הראשון שראיתי זה ליד האוטובוס המפוצץ, זה אוטו של אמא שלי שהיה הפוך לגמרי בצד. ראיתי אבל שהיא פצועה במצב קל מאוד, אז לקחתי את התיק עזרה ראשונה שהיה באוטו והתחלתי לגשת לפצועים אחרים יותר קשים. להגיע לאנשים בשעות הכי קשות שלהם, שהם במצב הכי גרוע שלהם, ולעזור. זה לא מחויבות רק במד"א. זה משהו שאתה, לא משנה איפה אתה נמצא בארץ, לא משנה איפה אתה נמצא בעולם. אם אתה רואה מקרה כזה, אז אתה יודע שאתה יכול לעזור ואתה תעשה את זה. זה זכות להציל חיים, אפשרות לעזור לאחרים, אפשרות ללמוד הרבה, וזה מאוד מספק, וגם כיף. זה חוויה כל פעם מחדש. אתה מגיע לאנשים מסוגים שונים, ערבים, יהודים, דתיים, חילונים, מכל המגזרים שרק קיימים. אין לנו זכות קיום כארגון ללא אותם מתנדבים. הם פשוט כוח עזר מופלא.